עוד סרטון שלי אנלייב, ואני פה משחקת ברובלוקס ועשיתי הרבה דמות. בוא נגיד, בטלפון יש לי דמות הרבה יותר טובות, הרבה בוא נגיד, בהרבה, כן. רגע, אני מסדרת פה משהו, זה חזק מדי, הנה, סידרתי את זה. יאללה, בוא נתחיל רגע לסגור את זה. בוא נקנה את זה. מישהו קנה השקעה את נובים מפצלים, טוב בסדר, תקנו את נובים מפצלים. רגע, יש לי את זה, טוב בסדר. זה בא לי. טוב שזה יתקרב אליי, אני אמכור את זה. יש פה מישהו עם... נגנוב, זה ברור שנגנוב. לא, הוא יצא. מבאס. נמכור את זה כי סתם קניתי את זה. בואו למכור את כל מה שהוא לא לג'נדרי, כי אין לי מה שהם יהיו בבסיס ואני צריכה יותר מקום. רגע, חוץ מזה, בשביל לעשות את... בסדר. לא בא לי עכשיו להתעסק, בא לי קודם להתעסק בדמות טובות ואז נתחיל. לשפר את הבסיס. יאללה, אוף. רגע, מה יצא? מה קנו? גרוע מאוד. טוב, באמת קפוצים יש להגנוב, אני לא יודעת כמה היא שווה. כמה זמן צמיתי? יהיה זמן. טוב, בוא נחכה בשביל תצא עליהם דמותות. אין מה לגנוב כל כך. תגידו לי אם גם לכם התחילה אחרי החגים תקופת מבחנים. זה לא המבחנים הכי קשים, אבל ביום ראשון הולכת לקבל את תוצאות המבחן של מתמטיקה. כבר עומד אך לי גרוע. אני כבר יודעת שאך לי גרוע. לא הלך לי משהו. תכתבו לי באיזה כיתה אתם. אני בכיתה ז'. רגע, אין הרבה חומר חוץ מהחומר הכי מוזר שלומדים זה חזקה. מה יש בחזקה? באמת, מה? אני עד עכשיו התבלבלתי בין חזקה, חשבתי כתוב 2 זה 3 כפול 2. אבל לא, זה 3 כפול 3 כמה פעמים זה עם עצמו. בסדר. יש לו דמות. יש לו סיקרט. 2 סיקרטים. חייב לגנוב לו, חייב. איך הוא יזיק את זה? אין לי מושג, בטח הוא גנב. לזכות שיהיה ישר ערוץ. יצא, יהיה לך. לגנוב, גם אני מולה. אז זה לא יהיה כזה קשה, רגע, צריך לדעת, תסכים מישהו, תסיק גם פה משהו. לא, היא רצה בול בזמן. באתי להגיד, זה דמות טובה, אבל זה בלבל אותי. לא, דמות טובה, בא להגיד לקפצ'יני, גם היא לא משהו. לפתוח פשוט. טוב, כמה יש לי? אני לא רוצה לשים שלט, כי לא לשים את זה בתוך המכונה. אחרי שלזכור אני אתחיל לעשות את זה. בינתיים עוד כמה זמן זה נפתח? 20 שניות לא, די. יש 17, 16, 15. יופי, שלי יש עוד 5 שניות. יצא. למה כל רוצים פה שיש לי דמות טובות? די.
עוד 23 דקות יש את זה. מה, אני אלחם עליו? אני לא עושה לו את זה. טוב, עוד 4 שניות שקל. לא, לא בלתי. כנ"ל לאקי בלוק. אני רוצה לעלה, כי אז אני יכולה לגנוב לה את הלאקי בלוק. לא, לאיזה שיר... אוף, טוב רגע, הבסיס שלי הולך להיפתח. פה... מהר. הבסיס שלי כבר פתוח. יופי. איך קוראים לו? אני לא זוכרת את השם. בוא נראה. זה סיקרט. לא, אני לא רואה את השם. לב. טוב, אני לא משחק כל זה. מה? אני מחכה. לא אכפת לי כמה זמן. יש דקה, אני מחכה. גם אם יגנבו את כל הדמות. אולי משהו בלהרביץ? לא. טוב, אני אחכה פה מקסימום. נו, תקנה. תביא את הדבר כזה. מה זה השמות האלה שמוצאים? איזה שניות? קפצתי. 8 שניות. לא. אני מחכה. טוב, אין לי כוח כל האמת. מזל. פצע כן. מה, אני אגנוב לו כי משעמם לי? אבל אני גולדת אבל מוכרת את זה. פטרופה. אני גולדת רק כי בא לי לגנוב כי זה משעמם לי. אני אוהבת לגנוב ולהיות רעה. אני מוכרת את זה אבל אני אוהבת רעה. זה לא מתחיל זה משהו. לא, אני גולדת את זה. בצד השני יש. לא, למה אתה רוצה? מישהו חדש נכנס? זה כל שניה מישהו יוצא נכנס, מישהו יוצא נכנס. גרוע. זה לא יוצאים פשוט זה טוב. למה לצאת כל שנייה?
זה שלי. אני פשוט אשכרה, וואי זה רעני. אבל לא, זה 4 מיליון. גם זה טוב, זה אני קונה. ליין כתוב לי. וואו, איזה רעני. אז שנות סבבה, אני אספיק. ביי. ביי, תגנבו לי. אין מה לעשות. בטטה סאו. וואו. כמה בן. אוי, יש לי אחוזים לא היה לי בחיים את הלג'נדרי. מה זה בא לי שיצא לי את הלג'נדרי הזה? מנדיטו בובריטו. אינג'יס. וואי, אני רוצה להגיד את השמות שלי. ניקח את זה. ואז נחכה לעוד איזה לג'נדרי. כי אין לג'נדרים לא משהו. למה זה לא זוכר? הנה, בוא ניגש. טוב, 27, וואו. איש 27% וכמה אני מקבלת את זה ימות פה. זאת אומרת, כל הסיכויים פה. אבל כמה זמן צריך לחכות? 30 דקות. טוב. זה כבר אחרי שניסית את הלג'נדר, אני פשוט אעצור את הסרטון, להגיד לכם מתי שזה יצא ונראה מה יצא לי, או שיהיה דברים טובים. כן, כי 30 דקות אין סיכוי שאני אחכה. נו! לא, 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 למה הוצאת את זה מזה? וואי, בצונה. נו די, אני לא רוצה לקלל, אבל... למה הוצאת את זה מהמכונה? חכו רגע, אני יוצאת ב... הנה, יצאתי ונכנסתי. שים את זה מחדש אחרי שאני אסגור בסיס, כי די, לא עצבן אותי נהייתה. כן, מה יוצא לך? נמצא את זה. תגן על זה, לא כזה אכפת לי כבר גנות לי בי שהייתי רעה רצח. טוב, יאללה, עכשיו נשים את זה חדש אצלה. כי למה היא עושה לי את זה? יופי, יש לך פה מעניין. זה טוב. 10 שניות. לא! זה טוב, תשימי את זה. עושה כזה גרוע. אז בעצת את זה בכל זאת. לא! יכלתי, לא, לא, לא. וואו, זה היה קרוב. נו. טוב, ניקח את זה. לא. איפה זה? הנה זה.
27%. טוב, יאללה. חצי שעה עכשיו לחכות. טוב? לא, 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 אתה לא סוגר. שש כזה. לא, בוזל. טוב, אתם הולכים לראות מתי שזה יוצא, ממש עכשיו. מוכנים? איך? לא, דווקא את הזה שיש סיכויים יותר גדולים. טוב, בסדר. לא נגמר לי, לא, לא. ואם אתם שואלים למה יש לי כל כך הרבה פתאום כסף, זה שלי. איך יש לי כל כך הרבה כסף? היה לי ברנוד גוד, שזה טרללרו טרללה, הבת, עד שכתבו לי איזה כיף. אבל היה לי מיתי כזה, הג'ירפה, אבל לא היה לי ברנוד גוד, המיתי, עם מלא מוטציות. כן, איזה כיף זה שגונבים לך. הם יצאו, רגע, הנה, את זה היה לי. טוב, 3 מוטציות, את זה היה לי. אבל הוא גנב לי. כל שנייה שם לי דבורים. חייב לגנוב לו בחזרה את זה. די! שונאת את הדבורים מהיום. דבורים שונאת דבורים. שונאת את הדבורים. והיה לי גם לאקי בלוק מיתי, אבל גם את זה גנבו לי. כי אני לא משהו במשחקים האלה, כן. אבל השגתי את זה, שזה משהו שגנבתי את זה. היה מישהו בשביל כמה זמן היה בסיס בטוח, אבל לא הספקתי לקחת לו את הסיקרט. וניב סיקרט לא הספקתי לקחת את הספיידרמן הזה. ספיידריני משהו, או הפוך. בסדר, זה לא כזה משנה. טוב, נראה לי שאני אסיים את הסרטון להיום. תודה שצפיתם, תגיבו ברנד גוד בתגובות. שימו לייק, תעקבו ותפעילו פעם בשביל לדעת מתי תכנים חדשים. ויאללה ביי.